המחזור השביעי בליגת הבורסה לניירות ערך, הפועל באר שבע פוגשת באצטדיון טוטו טרנר את הפועל קריית שמונה. משחק מאוד מאוד מעניין, קריית שמונה אחרי ניצחון חושבת ורוצה מומנטום, באר שבע מציצה קדימה למחזור הבא מול מכבי תל אביב, אבל היום שתי הקבוצות הללו יצטרכו איכשהו להזיז את הדברים הצידה ולהתרכז בעכשיו, והיום. לעונה הזו כבר היו לו לא מעט טעויות שמספיקות לעונה שלמה, זו טעות של ביטון! שוב ספורי, איך יוצאים מהפלונטר עם צ'יפ נהדר לביטון. ביטון עובר יפה בביטון! מטיס את הכדור אל מעל המשקוף. ז'וסואה. קח את הביטה ברגל ימין, וברקוס כמעט משמיט. שוב ז'וסואה. עם המסירה עם החלק החיצון! ז'וסואה עם הכנסת כדור לספורי, ספורי מיישר, טרקוס דניז ראשון, לא נכנס משום שהבעיטה האחרונה של האסלבנק כל כך חלשה. לבאר שבע קצת לצאת מהמשחק. טעות של אורן ביטון, סמייל ריאן, שלושה שחקנים ממתינים למסירה לתוך הרחבה, וזה השוויון של שרידן! נגיחה מצוינת של שרידן אל המרכז, גובר שם על הבלמים של באר שבע, וזה שוויון אחד. שוויון מוצדק. עוד הקבעה לרחבה, שוב שרידן פנוי, זה הולך ליד הנה, והצלה גדולה של ביטון אולי מונע את שער היתרון של קריית שמונה. נחפה על הטעות הקודמת. הסילבה עם הביתה, שטקוס יורד מצוין, כדור חד לפינה הרחוקה, אבל תהיה לעוד הזדמנות, שוב ממן, הפעם זה יותר טוב לזריאן, סער מתחנן לכדור, והכדור הזה לפנימה, נייג'ל האסלבנק, 2-1 להפועל באר שבע, אז שסער כובש, האסלבנק כובש, שהאסלבנק כובש, סער כובש. שקריית שמונה ובאר שבע נפגשות, האסלבנק כובש. דני, זו הנוסחה. קריית שמונה ממש לא מוותרת על המשחק הזה, הנה רואיז, עם המסירה ללקאו, מקאו מעביר למרכז, וזה הולך החוצה, כל כך קרוב. קרצב, הפועל באר שבע, מנצחת, 2-1, את הפועל קריית שמונה, והמבט של ברק בכר אומר שהוא מאוד מאוד לא מרוצה ממה שקרה כאן היום.